אנחנו בעוד פרק של סמולטוק, ואם אני אגיד שאני מתרגשת, זה יהיה אנדרסטייטמנט, כי היא נמצאת פה עכשיו לא אחרת מאשר אחינועם ניני, שלום לך. שלום לך. יוצרת וזמרת, וגם מלחינה, נכון? אפשר גם מלחינה, התחלתי כמלחינה בעצם, ואז... בוראת עולם באמצעות מילים וצלילים בקריירה מדהימה ומרשימה, והגעת לכאן לאולפן שלי. כן. את קודם כל לא רק מסכימה להגיד אני שמאלנית, שזה המון יוצרים ושחקנים שפנינו אליהם אמרו, כן. אני לא רוצה להיות מזוהה. כן. זה חלק כל כך אינרנטי בסיפור שלך. כמה זה עצוב שאנשים לא רוצים להיות ההזדהות שלך. ברור. עם המחירים, ועוד בשדה המאוד מסחרי שבו את מסתובבת. כן, את באזורים של פופ, של מחירות. כן, כן. זה פשוט עניין של סדר עדיפות, את יודעת. קודם כל אני בן אדם. אני בן אדם עם ערכים. ואהבת לרעך כמוך. אפשר לסכם את זה במשפט הזה, שלמדתי בילדותי, מהוריי, ובמסגרות שלמדתי בהם. וזה הדבר שבחרתי לקחת איתי הלאה. וזה הדבר הראשון. עכשיו, אחרי זה, יש את כל השאר. וכל השאר אצלי מאוד מחובר. זאת אומרת, מה שאני אומרת, מה שאני שרה, איך שאני מגדלת את ילדיי, איך שאני חיה, הכל אצלי מחובר למקשה אחת. אבל זה שאני אומרת, צריך לציין את זה. צריך להגיד את זה, שאת מזדהה פוליטית, זה חלק מהסיפור, נכון? כן, תראי, בוא נגיד שזה לא... זה לא התחיל ככה. זה לא התחיל ככה. תודה רבה. אמיץ תפוזים, אני אומרת. אבל כן, אני התחלתי את הקריירה שלי ב-1990. זה עכשיו 35 שנים, אני מציינת. לא ידעתי כלום. זאת אומרת, לא הייתי מזוהה פוליטית, לא ידעתי מה זה פוליטיקה בכלל. הסיפור שלי, in a nutshell, למי שלא יודע אותו עדיין, זה שנולדתי בארץ, בת למשפחה ממוצא תימני. בגיל 1.5 ההורים שלי עזבו את הארץ לארצות הברית, כי אבא שלי קיבל מלגת לימודים. גדלתי בניו יורק. ההורים שלי שלחו אותי לישיבה, מה שנקרא אורתודוקסית מודרנית, ציונית מאוד. זאת אומרת, החברים שלי מבית ספר הם היום בהתנחלויות, כולם, כאחד. גם הרב של הישיבה, שאגב, אני איתו בקשר טוב עד עצמם הזה. הוא איש מדהים, הרב יונה פולד. וככה גדלתי. חונכתי עם הנרטיב היהודי בצורה מאוד מאוד ברורה. בכלל לא היה לי מושג שיש משהו אחר. הגעתי לארץ מציונות רבה, אבל לא הציונות הייתה המניע, אלא האהבה. פגשתי בחור, התאהבתי בו. שזה סיפור מהמם, בגלל שהוא עד היום איתך, בגיל 15. אנחנו ביחד עד היום. זאת אומרת, אני הייתי בת 15, פגשתי אותו, בגיל 16 עליתי לארץ, בעקבות האהבה. עשיתי הכל, זאת אומרת, עשיתי את הבגרויות, הייתי לשמחתי תלמידה מחוננת מספיק בשביל לעשות את כל הדבר הזה, גם להתקבל לבית ספר בויר, שזה בית ספר כעקרון לילדים מחוננים, לפנימיה, כי הייתי צריכה פנימיה, כי ההורים נשארו בארצות הברית. הוא למד באוניברסיטה העברית רפואה, הכל היה מתוכנן. והיה לי פשוט ידיעה אמיתית שהיא פשוט גורמת לך להאמין באלוהים, שזה הדבר שאני צריכה לעשות, וזה הניע אותי כמו מסע במדבר לארץ המובטחת של האהבה, שהיא גם ישראל וגם האיש היקר הזה. שירתי בצבא, בלהקה צבאית, וסיימתי את השירות הצבאי, הלכתי לבית ספר רימון, ללמוד מוזיקה, פגשתי את גיל דור, and that was it. אז התחלתי, אפילו סיימתי איכשהו את השנה, הבית ספר לא באמת עניין אותי, אני חיפשתי שותפויות, והתחלנו קריירה פשוט מטורפת. עכשיו, בשנים הראשונות, גם הקריירה הבינלאומית התפתחה מאוד מהר. לא אלאה בכל הסיפור הזה, אבל אני זוכרת שהתחילו לשאול אותי עיתונאים, אז מה דעתך על הקונפליקט הישראלי-פלסטיני? עכשיו, אני לא ידעתי מה זה הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, אפילו לא ידעתי מה זה פלסטיני. והייתי בצבא 2, כן? אני בצבא 2, עניין אותי לעשות הופעות לחיילים. כאילו, לעשות הכי טוב, ולקיים הופעה בכל בחור, גם כשהלהקה אמרה, אין לנו תנאים. חכי רגע. מאיפה נולדות המשקפיים? אז אני אגיד לך, רק שנייה. אז גם בצבא, שזה דבר מדהים, כי זה מתחבר למשהו, אולי אחר כך נדבר על הבת שלי, שהיא חיילת קרבית. אבל אני בצבא, הייתי עסוקה בלהיות בצבא. זאת אומרת, לעשות הכי טוב שיכולתי, ועד היום באים אליי חיילים שזוכרים את ההופעות שעשיתי. הוא אמר לי אחד, את זוכרת שהיית בעזה? מי ידע מה זה עזה בכלל? כן, הייתי, האוטובוס נסע לאיזה מקום, היו שם חיילים, הם היו על הפנים, ואני עמדתי ונתתי להם את הלב שלי, גם על הג'יפ, כאילו, עם התאורה של הג'יפ. וזה מה שעשיתי בצבא. התחלתי את הקריירה, הייתי עסוקה בלהיות סטינג, כאילו, לכתוב שירים ולנגן אותם, וזה, וטטטה. ואז התחילו לשאול אותי, עכשיו, לא היה לי שום מושג. ואז פניתי לה, גיל דור, הוא 17 שנה מבוגר ממני,
איש מדהים אגב, חכם כל כך. אמרתי לו, גילי, מה האנשים... ואני עניתי לעיתונאים האלה, עזבו אותי, אני מוזיקאית, אני לא מדבר, מה אתם רוצים ממני? אבל התחלתי להרגיש מטומטמת ממש, מה פתאום אני לא עונה, מה אני לא בחורה אינטליגנטית. אז אמרתי, גילי, אתה יכול לתת לי קצת איזה... כאילו, על מה הם מדברים? מה הם רוצים? והוא אמר, ואני זוכרת את טוב, כאילו, ואז הוא פתאום התחיל לאט לאט לתת לי דברים לקרוא, ואני אמרתי, וואו, יש כאן סיפור. שאף אחד לא סיפר לי בכלל. יש כאן עוד סיפור, מקביל לסיפור שלי, שאני גדלתי עליו. של, אגב, משיח, באמת, כאילו, אנחנו לשנה הבא בירושלים, זה בני עקיבא, אני הייתי מדריכה בבני עקיבא, הכל, זה היה הסיפור שלי. ואמרתי, אבל רק רגע, יש כאן במקביל עוד סיפור. את מתארת פה מצב של מחנך אקראי, שיכול היה להיות שהמעבד שעובד איתך, המפיק שלך היה אדם אחר עם תפיסת עולם אחרת לגמרי, ואחינום ניני היום הייתה פרזנטורית של ההתנחלויות. לא חושבת, כי אני בן אדם מאוד סקרן ושאלן. אז בסוף, באיזשהו שלב, אני צריכה לשאול את השאלות. הסיפור של ההתנחלויות וכל הדבר הזה, וארץ ישראל והמשיח וכל זה, אני מכירה את הסיפור הזה, אני הייתי בתוכו. לא שלקחתי אותו מאוד ברצינות, זאת אומרת, לא חיכיתי למשיח שיבוא, הייתי עסוקה בלכתוב שירים ולעשות, being myself, איכשהו. אבל ברגע שהיוניברס התפצל ככה אצלי, אז אני כבר התחלתי לחקור וללמוד ולהסתכל ולהיות. ואגב, אני בן אדם מאוד מאוד grounded, זאת אומרת, מחובר לאדמה, אני לא חיה בספרות של לה-לה-לנד, בכלל לא. זאת אומרת, התפיסת עולם שלי, ואיך שאני רואה אותה, היא מאוד פרקטית. אוקיי, התחלנו לחקור, לדבר, לשאול וזה, ואז בא רבין. ורבין, אגב, נבחר ביום שהתחתנתי עם אשר. זאת אומרת, למחרת, אנחנו התחתנו, בכוונה עשינו את החתונה היום לפני שיהיה יום חופש למחרת. ואז באו הסכמי אוסלו. אני הייתי על עננה, אמרתי, הנה, מישהו בא, ויש לו פתרון. והוא גם בן אדם מדהים, הוא מהצבא, הוא כאילו מכוחותינו, אנשים שאני מרצה, וזה, והוא בא ואומר, חבר'ה, there must be another way. לימים שכתבתי את השיר הזה. ואנחנו הולך באומץ לדבר הזה, והוא בא עם כל האישיות שלו, והכריזמה שלו, והקרדיט שלו כבן אדם, כאילו, אמיתי. ואמר, חבר'ה, לכאן אנחנו הולכים, מפקד. המפקד אמר, חבר'ה, בואו אחריי. אנחנו עכשיו הולכים לשלום. ואמרתי, וואו. אז פשוט התרגשתי כל כך. ואז בא טלפון מצ'יץ', משלמה להט, שאמר, אנחנו עושים אירוע גדול בתל אביב בשביל לחזק את רבין ואת פרס. אמרתי, מעולה, כל העולם בטח יהיה שם, וגם כל האומנים, האומנים לא רוצים לבוא. את מדברת על העצרת ההיא. אני מדברת על העצרת ההיא, בנובמבר 1995. את בעצם היחידה. ואז אני כבר מילאתי חילי תרבות, כן? הייתי כבר סוויט-הארט של מדינת ישראל, אורי יקרא לו, בוי קלה, צ'ה. אמרתי לו, בטח שאני באה, מה השאלה? אחרים שיעשו מה שהם רוצים. וכבר הייתה שם דנה ברגר, היה שם ישי לוי, היו שם, אבל לא הייתה שם זמרת שאז הייתה בסדר גודל שלי. אני הייתי היחידה. גם לא אביב גפן, הוא גם לא בא. הוא בא בדלת האחורית אחר כך, אבל לא בקדמת במה. בקיצור, זה היה יום מאושר, וגם שאלתי אותו, למה צריך בעצם? הרי אני לא הייתי מודעת אפילו להתנגדות. כל השנאה, ידעתי שהייתה איזה כי לא הייתי בעניין, אני הייתי מוסיקאית, כאילו, באמת, לא הסתעסקתי בכלל בעיתונים. I was writing songs and doing tours, כאילו. וידעתי שהיה איזה קטע ששמו אותו במדי אסס, ושזה היה מכוער, אבל לא הבנתי כמה באמת התנגדות ושנאה יש כלפי הבן אדם הזה. כי מבחינתי, כל מה שלמדתי בישיבה וזה הסתדר מעולה עם שלום על מדינת ישראל. שלום, that's it. מבחינתי זה היה המשך ישיר של המישן שלנו בתור העם היהודי ואור לגויים. ואז 5 דקות אחרי שסיימתי את ההופעה שלי וירדתי במדרגות, והוא ירד אחריי ונהרג, נרצח, כאילו, על ידי מישהו שדומה מאוד לבן דוד שלי. קרובה. אני הייתי כמה מטרים משם, וגם אני זוכרת, מדיעבד, אני זוכרת שראיתי גם את יגאל עמיר, כי הוא דומה מאוד לאיזה בן דוד שלי, ימני כמוני, ואמרתי לעצמי שהוא נראה, doesn't look well, הוא נראה קצת, כאילו, הוא נראה אולי, כאילו, לא יודעת, משהו עבר לי, בטח לא הייתי זוכרת את זה בכלל, אם לא היה קורה מה שקרה. זהו, שינת החיים שלי, אמילי. זה היה הרגע שהחיים שלי השתנו. אחרי שהוא נרצח, אני אמרתי לעצמי, וואו, this is serious. אמרתי, מה אני אחינועם צריכה לעשות? ואז פתאום, ממש אני זוכרת את הרגע שאמרתי, אוקיי, הוא נתן את חייו בשביל החלום האולטימטיבי של העם שלי ושלי ושל העולם, שזה שלום, לחיות בשלום, וגם אני אמשיך את המאבק הזה בדרכי. אני כאילו ממש ראית, זוכרת את הוויזואליזציה של להרים את הלפיד ולרוץ איתו קדימה, וזה מה שעשיתי. מאותו היום ועד היום זה 30 שנה. אוקיי. אמיצה.
כן, אמיץ תפוזים. בוחרת, למשל, להגיע לטקס שעיריית ירושלים מזמינה אותך זה היה ביום ירושלים, שהשמטת את ושרה את השיר של נעמי שמר, ירושלים של זהב, ומשמיטה את חזרנו אל בורות המים לשוק ולכיכר. אלה מעשים של אדם שבמונחים מסחריים הוא קצת מתאבד. את יכולה לקרוא לזה מה שאת רוצה, את יודעת, אני לא חושבת במונחים מסחריים. אני לא in this business בשביל המסחרי, זה ממש לא מעניין אותי. גם כל ההצלחות שלי היו מקריות לגמרי. אני לא יושבת בחדר עם אנשים ואומרים, טוב חבר'ה, מה הקהל רוצה? ובואו נראה איך אפשר לשים את התו הזה. לא, זה בכלל לא מעניין אותי. אני עושה אומנות, ואם במקרה מישהו אוהב אותה, סבבה, ואם לא, אז לא, אני עדיין עושה אומנות. כי אני משרתת אל אחר. אמרתי לך שאני דתייה? כן, בשיחה מקדימה, התוודתה אחינועם ניני, שימו לב, יש לנו כותרת, אני דתייה. אבל בדת אחרת, לא בדיוק כמו שאתם מהי הדת שלך? זאת אומרת, קודם כל אני עבד של אל המוזיקה. ממש. או של אלת המוזיקה. אני עבדה, הנרצעת, עבדת. שפחה, כן. כן, זאת אומרת, אני משרתת את המוזיקה, לא היא משרתת אותי. אני לא חושבת איך מוזיקה יכולה לגרום לי להיות פופולרית יותר, עשירה יותר. לא, איך אני יכולה לפאר ולהלל ולשבח את הדבר המודהים הזה שקוראים לו מוזיקה מפי המלאכים. ואיזה יופי שנבחר, ואגב, אני גם אומרת, אני לא בחרתי את המוזיקה, אני בכלל התעניינתי בפיזיקה ומתמטיקה בתור ילדה, אבל המוזיקה בחרה בי, היא סוג של התנחלה בגופי, נתנה לי את הקול הזה ואת הכישרון הזה ואת הדבר הזה, ואמרה, את תעבדי אותי, ואמרתי, אוקיי, הבנתי. אוקיי, זה חלק אחד של הדת שלך, וחלק אחר? וגם הערכים של ואהבת לרעך, זאת אומרת, ואגב, עכשיו שאני כבר בת 55, קראתי הרבה, הסתובבתי הרבה בעולם, אני מבינה שבמקום העמוק, בכל הדתות ובכל הפילוסופיות ובכל החוכמה האנושית יש מקומות מאוד מאוד זהים ודומים. במקום העמוק, לפני שזה יתעוות ככה ואחרת, לפני שהכוח והכבוד והכסף והאלימות והמשטרים והמלחמות והצבאות נכנסו לתוך הדבר הטהור הזה, שקוראים לו משהו של הנפש, שעוזר לנו להתמודד עם החיים האלה. אז את מספרת פה סיפור אוניברסלי לגמרי, שמוחק זהויות, לא, שייכות, מעגלי זהויות. מעולה, אני בעד זהויות. תרבות. אני כל כך בעד זהויות ושפות ותרבויות ושירים וסיפורים ואגדות ונרטיבים, הכל בסדר, הכל מעולה. כן. אבל מתחת לכל אלה, כן. יש איזשהו משהו מתחת, זה כמו שרירי רצפת האגן אצל האישה, כן. מחזיקים לנו כאן את הכל, את הרחם, את הכל, את כל האיברים. השירים האלה כאן בנויים לדעתי מאיזה רשת שכל בני האנוש שותפים לה. אז את מאוד אוהבת זהויות, אבל יש בך, את מחזיקה, חוץ מרצפת האגן הקולקטיבית, האוניברסלית, אני אגיד את זה במילה מקטינה, אולי קצת שטוחה, כל בני אדם אותו דבר. בעיניי זה לא שטוח, זה הדבר הכי עמוק בעולם. אבל את מחזיקה גם איזה סיפור ספציפי, פרטיקולרי, של אחינועם היהודייה והציונית והישראלית. יש בך גם את זה? בטח, אני סופר ציונית. אני מאוד מאוד בעד מדינת ישראל. עכשיו, אני גם אגיד לך עוד דבר. אז, את יודעת, העיוותים... בוא נתחיל ככה. אחד הדברים מורכבים, ואנשים לא אוהבים דברים מורכבים. הם אוהבים דברים שטוחים. שחור, לבן, את שמאלנית, את ימנית, את בעדינו, את איתנו, את... לא, זה לא עובד ככה. היצור האנושי, רק תסתכלי עליו, הוא יצור מורכב בצורה בלתי רגילה. כל דבר בטבע. גם אני, וגם את, כולנו. עכשיו, אני יהודייה, מאוד גאה ביהדות שלי. אני מאוד גאה בישראליות שלי, ואני גם מגדירה את עצמי כציונית, ואף אחד לא יוציא אותי מהדבר הזה. עכשיו, מה זה הציונות? אבל כאן יש המון. איך אני תופסת את הציונות? הציונות מבחינתי היא הזכות של העם היהודי לבית לאומי, והבית הזה במדינת ישראל. למה? ככה, יש הרבה סיבות, לא נלאה את עצמנו. אבל אני גם מכירה שבתהליך של זה שאני הגשמתי את חלומי, היו אחרים שנפגעו. זה דבר שלא ידעתי אותו אף פעם. כי לימדו אותי ואמרו לי, עם ללא ארץ, ארץ ללא עם, כל הדבר הזה. לא בדיוק, חבר'ה. היה כאן סיפור יותר מורכב. ואני לוקחת אני מוכנה לחיות עם מורכבות. כי אני מבינה שאני כזאת, והעולם והחיים הם כאלה. חוסר שלמות, זה בסדר מבחינתי. וזה בסדר להיות גם ציונית, וגם להגיד שהציונות צריכה להתקדם למקום שמביאה את העם היהודי והישראלי לאור לגויים, כמו שאני תופסת את זה, לחיות בשלום עם שכנה ולהיות מקום מפואר שהוא יכול להיות. יש עבודה לעשות, ואני מוכנה לעשות את העבודה הזאת. ואת מוכנה להבין גם את מי שנורא נעלב ממך? את הפרזנטורית שלנו בחוץ. ואת מנצלת את הכוח האדיר שלך ואת הצליל הגבוה שבו הקול שלך נשמע בעולם, כדי מי שנעלב יגיד, לטנף עלינו.
אבל זה פשוט לא נכון. או לפגוע בנו. זה פשוט כל כך לא... או לכרות ברית עם האויב. אני מבינה, זה פשוט לא נכון. את יודעת, זה כמו שאני אגיד... זה ההזדמנות שלך להסביר. לא, לחלוטין, אני גם הסברתי את זה מיליון פעם, אבל את יודעת, כמו שנאמר, אני מודעת לזה, שיש עולם שלם, מכונה, ממש מכונת הרעל, זה לא פיקציה, שפשוט יש לה mission in life, שזה לטנף אותי ולהוציא... את יודעת, אני ראיתי את התמונות שחבר'ה מהימין שמים באינטרנט שאני חמאסניקית ושאני זה שקרים וכזבים, צריך להגיד, זה שקר. אני מייצגת את מדינת ישראל בעיניי בצורה כל כך מכובדת ומדהימה. אני אומרת, חבר'ה, מדינת ישראל פניה לשלום. אולי ההנהגה הנוכחית לא אומרת את זה, אבל העם רוצה את זה. עכשיו, האם זה נכון או לא? אני מאמינה שכן. העם רוצה שלום, זה בטוח. אוקיי, אז אני אומרת, אני מייצגת... ההגדרה של העם רוצה שלום היא בוודאי נכונה מעל כל ספק. אז אני אומרת, העם רוצה שלום. מעבר לזה, אני גם ביקורתית מאוד כלפי דברים מסוימים שהממשלה שלי עושה. עכשיו, אני תופסת את זה בתור הדבר הכי חשוב שאני יכולה לעשות בתור אזרח. כי אם אני באה בתור אזרחית, אנחנו רוצים שלום, אבל זה בסדר וזה בסדר וזה בסדר וזה בסדר. לא, זה לא בסדר. ואני דואגת לעם שלי. אני מסתכלת על השני ואומרת, תדאגו לעם שלכם. אני לא אומרת, הפלסטינים נהדרים והם... לא, יש נהדרים ויש לא נהדרים, יש טובים ויש רעים. את יודעת, המשפט המטומטם הזה, את אוהבת ערבים. לא, אני אוהבת בני אדם מסוימים ואחרים פחות. הם יכולים להיות בכל מקום. הם יכולים להיות בעם שלי, במדינה שלי, הם יכולים להיות בעם שלך ובמדינה שלך. ויש כאלה שאני מתנגדת לכל מה שהם עושים, והם יכולים להיות שם או כאן, ויש כאלה שאני אומרת, וואו, בוא נעבוד יחד ונבנה כאן משהו אחר. זה מה שאני עושה. אצלי יש איזה מדרג שנותן אוטומטית ניקוד גבוה יותר למישהו שהוא בשייכות של העם שלי, ואחר כך אני אבדוק איזה בן אדם הוא, ואוטומטית דירוג נמוך למישהו מהאויבים שלי, ואחר כך אני אבדוק איזה בן אדם הוא. אבל יש בי איזה משהו אוטומטי שאומר, אני יודעת מי לנו ומי לצרינו, מי אויב שלי ומי אוהב שלי, ואוטומטית כל מי שיושב באולפן הזה, גם שהם אנשים שהם רחוקים ממני מאוד מאוד בעמדות, אני אוהבת אותם אהבת נפש, כי הם מהעם שלי. עוד לפני שדיברנו. כמו שאני אוהבת מישהו מהמשפחה שלי. זה לא עובד אצלי ככה פשוט. זה לא עובד אצלי ככה. לא, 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 לא. אני מוכנה לאהוב כל אדם. ואני מוכנה גם להסתכל על כל אדם, באמת לראות אותו, ואני לא נותנת לו ניקוד פלוס, כי הוא במקרה מהעם שלי. לא. אנס ילדים, אני אוהב אותו כי הוא מהעם שלי, אני אתן לו קרדיט יותר, אם יש אנס ילדים יהודי, או אנס ילדים פלסטיני. מישהו מהמשפחה שלי עשה משהו לא טוב. מישהו מהמשפחה שלי עשה משהו לא טוב, אני מאוד מאוד אתבייש, ואני מאוד אכעס, אבל עדיין תהיה בי איזו חיבה אוטומטית אליו, כי הוא מהמשפחה שלי, כי הוא אחי, או כי הוא הבן שלי. אז כאן דרכנו נפרדות. לא, אני אומרת לא. אני מסתכלת על אדם כאדם באשר הוא. ובעיניי זה בדיוק מה שהאלוהים רצה שאני אעשה. כי מבחינתו כל אדם נברא בצלם אלוהים. כל אדם נברא בצלם אלוהים. אז אני נותנת לכולם את הקרדיט שהם נבראו בצלם אלוהים. עכשיו בוא נראה מה קורה פה. בוא נראה אם יש מי לדבר, אם אפשר להזדהות, על מה אנחנו מזדהים, על מה אנחנו לא מזדהים. כל אדם. ככה אני מסתכלת על זה. אז את לא תתני העדפה לתיוג הלאומי? יש לי את התיוג הזה, הוא חלק נגיד, אם את צריכה לתרום כליה למישהו, ויש לנגד עינייך אדם שהוא יהודי או ישראלי, ומישהו שהוא לא. את לא תעדיפי את היהודי והישראלי? מה שהנטייה הטבעית תלך? אני אתרום את הכליה למי שחייב בסכנה יותר. נגיד, אם את תורמת כליה לאישה הזאת, היא תמות בעוד שבוע, והיא פלסטינית, והוא יש לו עוד שנתיים, אולי נמצא עוד תורם, אז אני אתן למי שצריך את זה יותר. זה מרתק. זה מרתק. אני ממש מתפעלת גם מהנחרצות שלך לעמוד מאחורי הדברים, ובעקשנות להגן עליהם, זה מרתק. אני רוצה לשאול אותך דווקא אדם כמוך, שכל כך... רק שנייה, אבל אני רוצה לגעת בנקודה שאמרת, לטנף בחוץ. כאן יש מיסקונספציה מטורפת. אני אשמח שתגני עלייך, זה הזמן שלך. אני אפילו לא רוצה להגן עליי. אני רוצה שאנשים יהיו מודעים, כי אנשים רבים חיים בתוך בועה קטנה. הם מסתכלים, את יודעת, ערוץ 14, לא יודעת על מה אתם מסתכלים, או לא רוצה להגיד אתם. יש אנשים מסוימים, כל מיני, שחיים בתוך ריבוע קטן, אבל הריבוע הוא עצום. העדשה צריך לפתוח אותה לעולם שלם, וגם יש בחירה. איפה אתה שם את הפוקוס שלך בחיים האלה? אז אני רוצה לומר לאנשים רבים, שכיום, הדבר שגורם להכי הרבה נזק למדינת ישראל זה מדיניות ממשלת ישראל. המשפטים שיוצאים מהאנשים שהיום נמצאים בעמדות כוח ומצוטטות בכל העולם, ב4,000 שפות ובכותרות, ולא בגלל שכולם אנטישמים. לא, כי ככה זה. גם שטראמפ מדבר מצטטים, ושפוטין מדבר מצטטים, ושנתניהו מדבר, ושסמוטריץ' מצטטים. ואגב, תעודת כבוד לישראל, אנשים מתעניינים במה שקורה פה. אומרים, כולם אנטישמים. לא, לא, לא. המקום הזה חשוב לעולם. הוא חשוב. אם יגיע לכאן פתרון בין הישראלים לפלסטינים, אם בירושלים יש שלום, אומייגאד, זה לא
באיזה כפר באפריקה, עם כל הכבוד לכפר באפריקה שיהיה שלום. כאן זה יהיה משמעותי לכל העולם. העולם מסתכל עלינו, והדברים שיוצאים מכאן יוצאים לכל העולם. ואם האנשים כאן חושבים שאיזה אחינועם ניני שאומרת, אני מאמינה בשלום, עושה נזק לישראל, יותר ממה שקורה מכל ממשלת ישראל, שזה ביזיון, בא לך פשוט להחביא את הפנים שלך. אז תתעוררו, חבר'ה. תתעוררו ותחשבו, והמחשבה הכי חשובה היא, מי אתם רוצים להיות? מי אתם רוצים? זאת השאלה שאני שואלת את עצמי כל יום. מי אתם רוצים להיות? מה הזהות של המדינה הזאת? זו פרשנות מטלטלת, סליחה שאני מרשה עצמי לפרש אותך, אבל מה שאני שומעת פה זה פרשנות מדהימה לעם סגולה. זאת אומרת, אם אנחנו נצליח, אז העולם כולו יכול ללמוד אור לגויים, יכול ללמוד מאיתנו. מהבחינה הזאת אני לגמרי בעם סגולה. מוטל עלינו עול מאוד כבד, להיות טובים יותר. לא טובים פחות ולא כמו, אלא טובים יותר. במקום הזה בירושלים נולדו 3 הדתות אולי המרכזיות בעולם הזה. אנשים כאן מסתכלים, הם אוהבים. את יודעת, גם קורה, יש תופעה אחרת. אנשים מגיעים לישראל ואוהבים את ישראל. מכירה את התופעה הזאת? וואו, איך אני אוהבת ישראל. למה? יש כאן משהו במקום הזה, באמת. אני אומרת, מהבחינה הזאת אני מאוד פטריוטית ומאוד ציונית ומאוד אוהבת ישראל. ישראל מקום נדיר. יש בו אנרגיה, יש בו היסטוריה, יש בו תרבות, יש בו צומת דרכים מדהימה, יש בו סיפורים, הכל, יש בו אנרגיה למי שמחובר לנראות, ואני כן מטורפת. ויש פה 2 עמים שרבים על אותה כברת ארץ צרה. לא בדיוק. תראי, יש כאן לא בדיוק, כי הצד שלנו מוכן לוותר ולחלק את הארץ, והצד השני רוצה מהים עד הירדן. מי זה הצד השני? גם הצד שלך רוצה מהים עד הירדן. נכון, אז כולם ירצו מהים עד הירדן, מסוימים, הקיצוניים, ויש אחרים שאומרים, חבר'ה, אני מוכן להסתפק עם פחות אדמה, אבל יותר שלום ושלווה ועתיד לילדים שלי. לא רוצה לקבור את הילדים שלי באדמה. לא רוצה לחיות עליה. אפילו אם זה פשוט חלק קצת פחות. הפלסטינים כבר אמרו את זה again and again and again. and again. לא חמאס, למרות שגם חמאס, שאת לאחרונה, אני אמרתי לעצמי, אני לא רוצה לקחת כמובן מאליו מה שאומרים לי. התחלתי לחקור וללכת אחורה ולשמוע אפילו את השייח אחמד יאסין. יש באינטרנט רעיון מרתק שעשתה אושרת קוטלר, ועוד איזה, אני לא זוכרת איזה עיתונאי שאגב יש לו ערבית רעותה שאני התעלפתי, עם השייח אחמד יאסין לפני שהורדנו אותו. וצריך להקשיב carefully למה שהבן אדם הזה אמר. carefully. בגלל שהוא בעצם אמר, חבר'ה, הם אמרו לו, הודנה וזה רק הודנה, ואז אחר כך אתם ממשיכים business as usual, והוא אמר, אני לא אחראי על מה שעשו דורות ההמשך. אם אנחנו נעשה מסע ומתן ונגיע להודנה, אנחנו נכבד את ההסכמים שלנו. ומה יקרה ב100 השנה האלה? זה לא בידיים שלי. וואו, מה זה אומר? זה אומר שאם יש שקט ל100 שנה, ואנשים פשוט עובדים ולומדים, עושים את מה שהם עושים, ואז אחרי 100 שנה אומרים, טוב חבר'ה, עכשיו מנהרות ובוא נחטוף ילדים ונערוף להם את הראש. אני אומר, guys, I don't think so. האם מישהו חשב על זה? שאולי זאת גם אופציה? לא, בגלל שמדינת ישראל במשך השנים, ושוב, לא ממעיטה בשום הטרור זוועתי, והמלחמה זוועתית, וכל דבר זוועתי. אבל אתה צריך להסתכל קדימה. איך אני פותר את הבעיה הזאת? עם מי אני עובד? איך אני יוצר מצב שלא יהיה תמריץ בכלל לאלימות? איך אני יוצר מציאות אחרת? ואנחנו חייבים להסתכל על זה ככה. פשוט חייבים לצאת מתוך הבועה שלנו. זה נראה כאילו ישראל ניסתה. לא, אושיטה, אוסלו, התנתקות. אוסלו? מה קרה באוסלו, סליחה? הושטנו יד, רגע, מה קרה מהצד השני? אמילי, לא. אוסלו, ניסינו, רצחנו. אנחנו, לא הם. אנחנו רצחנו את רבין. Remember. אם רבין היה חי והכל היה מתנהל, את יודעת מה היה קורה אחר כך? את יודעת? את יודעת שיש בדיוק אותו סיכוי שהיה נפלא כמו שהיה לא נפלא? אבל לא נתנו לדבר הזה סיכוי. את לא מטילה שום אחריות על הפלסטינים? על רצח רבין? סליחה רגע. סליחה, אמילי, על רצח רבין, אז גם על הדבר הזה צריך לחשוב שהיו המון דברים. היה גם ברוך גולדשטיין שירה באנשים בגב ורצח אותם. היו המון דברים. היה כאן רוע משני הצדדים. אחינועם, מדוברת עברית, איך את יכולה לעשות סימטריה? בין ברוך גולדשטיין שרצח אנשים בגב? בין עשרות אלפי רוצחים וניסיונות רצח מצד אחד, לבין 17 יהודים מטונפים שעשו את זה מהצד שלנו. איך אפשר לעשות סימטריה? אז בוא אני אגיד לך, קודם כל אני לא רוצה להתעסק בסימטריה. אני רוצה להתעסק במוות ובשכול ובאבל ובחלומות מרוסקים בחיים מרוסקים. מבחינת הפלסטינים, יש להם עשרות שנים של אבל, של שכול, של חלומות מרוסקים, של בתים מרוסקים, של נרטיב מרוסק, של כבוד מרוסק, וכן, גם של רצחים איומים, שאנחנו כמובן, את יודעת מה, לקח לי עד גיל 50, לדעת מה זה, מה באמת היה פה ב-48. יש עכשיו סרט, 1948, מומן מכספי ציבור ישראלים, אוקיי? כמובן שישראל, מה שר מחביאה אותו, חס וחלילה, שלא נראה מה קרה כאן, כי זה המורל הלאומי. אבל זו האמת. ואנחנו עשינו את הסרט, בכספים שלנו,
כדי לבחון מה קרה פה. היה פה סיפור מורכב, שאנחנו גם באנו, וגם התייחסנו באלימות, וגם גירשנו, הם לא רק הלכו לבד, כן, גם גירשנו וגם רצחנו, וגם עשינו, ואנחנו ממשיכים בכיבוש המתמשך, לענות את האנשים האלה עשרות השנים. לא בא לנו לראות את זה, אמילי. זה מגעיל אותנו, אנחנו בונים חומות, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו משקרים לעצמנו, אבל יש כאן שנים על גבי שנים על גבי שנים של עוול שאנחנו עושים לעם אחר. אבל זה לא נחשב. נחשב רק שהם פוצצו אותנו, והם רוצחים, והם איומים. כן, גם אנחנו היינו חרות אחד לשני. אנחנו צריכים להגיד את זה יחד, היינו חרות אחד לשני. אז עכשיו מה? אז עכשיו בא 7 אוקטובר. והדם, והנוראיות, והחטופים, והרצח. וואו! עכשיו מה? עכשיו זה רק הם? עכשיו נמשיך עם הפטנט הזה? הם, כמו שאמר לי חבר חכם, כשאתה מצביע על מישהו אחד, יש 3 אצבעות שפונות אליך. תסתכל גם על עצמך. האם יש לך גם אחריות לדבר הזה? בוא נדבר רק על משהו פשוט אחד. במשך השנים, הליגה הערבית הציעה לנו once and again, ואגב לפני שבועיים בערך עוד פעם. חבר'ה, אנחנו מסיימים את הסכסוך של העולם הערבי עם מדינת ישראל. אבל אתם תפתרו את הבעיה הפלסטינית, ואנחנו גם לא נגיד לכם איך. אנחנו גם לא נכתיב לכם את זכות השיבה, שאני לא מאמינה בה כמובן, כי זה דבר הזוי, או כל מיני דברים אחרים. אתם תמצאו איזשהו פתרון, ואנחנו נתמוך, וכל הליגה הערבית תסיים את הסכסוך. את יודעת מה אנחנו עשינו עם ההצעות האלה? זרקנו אותם לפח. אז מה? זה אומר שאנחנו ניסינו, ואנחנו ניסינו. לא. ניסינו, ואז לא ניסינו. הם ניסו, ואז לא ניסו. אנחנו היינו שם, הם היו שם, חרבשנו את זה, שני הצדדים. מאוד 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 נחרצת, משהו השתנה, נסדק ב7 באוקטובר, משהו אצלך. מה שנסדק זה שלא... סימני שאלה שקמו, אני שומעת אני ממש מרגישה, עכשיו שאני מאזינה לך, ואני מאזינה לך בלב מאוד מאוד פתוח, ומנסה להתחקות אחרי הלב שלך ואחרי המחשבה שלך. זה ממש עילת הפודקאסט הזה, לטייל ביבשת אחרת. אני מטיילת בלי לשפוט. כל הכבוד. אוקיי? ואני מקשיבה בהתפעלות, גם לא מבינה את רוב הדברים. אני לא מבינה מה את לא מבינה? אני לא מבינה איך אדם לא נמצא בצד מסוים. את כאילו בכל הצדדים בו זמנית. אני בצד של האנושיות. איפה שיש צער, אני מרגישה אותו והוא כואב לי. לא רק הכאב שלי. נקבתי בשיר באירוויזיון. And when I cry for both of us. My pain has no name. אני בצד של המין האנושי. אז דווקא לפיין שלי יש name, וקוראים לו הפיין היהודי, הספציפי, המסוים. אבל אין בעיה, אמילי, את יכולה להמשיך לאחוז בדעה הזאת, והמקום הזה יביא אותך לעוד כאב, ועוד כאב, ועוד כאב. Sorry, that's the way it always was בהיסטוריה. עכשיו, את לא בא לך לחשוב על זה, זה זכותך. אבל רק אל תהי מופתעת, שאומר לך תקומי ויהיה עוד 7 אוקטובר, ועוד 7 אוקטובר, ועוד 7 אוקטובר. או שבכלל, רוב האנשים נחמדים שיש להם אפשרות יקומו וילכו ויגידו, גייז, לא, אני לא רוצה להרוג את הילדים שלי יותר, והילדים שלי לא ימותו, והילדים שלי לא ישרתו בצבא שהוא מזמן כבר לא הצבא, שהוא היה צריך להיות צבא הגנה לישראל, בזמן שאף אחד לא מנסה למנוע את זה שהם ילכו לצבא, ולמנוע את זה שהם ימותו, ובונים לנו עוד חלום, מוכרים לנו לוקש. מה צריך יותר מה7 אוקטובר בשביל להבין שכוח הזרוע, הרי יש לנו פצצת אטום, גדמת, יש לנו את אחד הצבאות, אחי, לא הגן עלינו, לא שמר עלינו, לא הביא לנו ביטחון, לא הביא לנו כלום. אני לא מורידה את האחריות מחמאס, הם חרות ואני שונאת אותם. אבל אני, המקום שלי, שהיה אמור להיות בטוח על ידי כל הסיפורים שסיפרו לי, זה שקר. הדבר היחידי שיביא את ישראל האהובה לשלום, לביטחון, זה שלום. מה שיביא ביטחון זה שלום. עכשיו, אני אומרת לעצמי, אני מבינה את זה, הלב שלי מבין את זה, התורה אומרת את זה, כל החוכמה האנושית אומרת את זה. מה צריך לעשות בשביל להגיע לשם? וזה מה שאני עושה. המחלוקת היא איך עושים שלום. בדיוק. אנשי ימין יגידו לך, זה שאת מחליפה טריטוריות, זה לא בהכרח מביא שלום. ראינו שזה לא עוזר. בואו נעשה שלום בצורה אחרת. כן, איך אנשי ימין אומרים לי לעשות שלום? בואי תני לי מה הפטנט שלהם? יודעים מה לא. זה המון לדעת מה לא. מה לא הביא לנו שום... מה לא הביא לנו ביטחון? השיטה של זה. התנחלות לא הביא לנו שלום. כיבוש לא הביא לנו שלום. רגע, כיבוש התנחלות זה מ-48, בואי תהי כנה. זה לא מ-67. גם תל אביב זה כיבוש והתנחלות, נכון? Excuse me? גם מ-48, לא מ-67. אבל אני אמרתי לך, אני מוכנה לחיות עם המורכבות הזאת שאומרת שכשאני באתי להגשים את החלום שלי, גרמתי לצער למישהו אחר. סורי, אנחנו לא נחזיר את הגלגל אחורה. אבל עכשיו שאנחנו
מבינים שיש לנו שני עמים, מיליוני בני אדם שחיים פה, מיליוני, שיש להם חלום ויש להם נרטיב, מה אנחנו עושים? אני לא רוצה לפרק את המדינה שלי, אבל אני מוכנה להתפשר. ואתה לא תפרק את כל ההתקליות, אבל אתה תהיה מוכן להתפשר. כל אחד שרוצה מהים עד הירדן את הכל, לא יקבל אותו, בגלל שזה יהיה שואה, או שואה של היהודים על הפלסטינים, או שואה של הפלסטינים על היהודים. רוצים את זה? האלוהים שלכם אומר שזה בסדר? התורה שלכם, האמונה שלכם, העקרונות שלכם? לא, זה לא יקרה. מה כן יקרה? אנחנו נמצא דרך להסתדר. איך נמצא? נעבוד על זה. זו עבודה קשה. היא קשורה לחינוך, והיא קשורה לתרבות, והיא קשורה לדיפלומטיה, והיא קשורה להסכמים, והיא קשורה לרצון. היא מתחילה עם הרצון וההכרזה. וזה שאומרת, אגב, באתי עם הטישרט שלי, it's time, it's time. יש עכשיו ארגון שאני מאוד מאוד באה, ואני עובדת איתם, כי הם אומרים, חבר'ה, מה החזון שלנו? בואו נגדיר אותו קודם. אנחנו רוצים לחיות לשלום? כן. אני רוצה לחיות לשלום. מי לאדוני אליי? מי לאדוני אליי? בתוך עמי ובתוך הסביבה. ופתאום אתה תגלה, כשאתה אומר את זה, הרי ישראל לא אמרה את זה. מ-7 אוקטובר, מישהו בישראל אמר, חבר'ה, פנינו לשלום. אנחנו נלחם, ואנחנו נלחם באויב שלנו, אבל פנינו לשלום. אנחנו תוך כדי מלחמה, אנחנו לא נגד את זה. אבל הדבר הזה עכשיו עבר... פגעו בנו מאוד, אחינום, לקחו מאיתנו את האדמה שאנחנו עומדים עליה, שמטו מאיתנו את הקרקע. מי זה שמטו? רק חמאס שמטו? מבחינתי, לא רק חמאס שמטו, מי ששמט מתחתך את האדמה, זה הפילוסופיה שהביאה את זה לכאן, זה הממשלה שלך, שעלתה מבחינתי, צריכה לרדת על הברך. את יודעת, אני חברה של יריב לוין מהבית ספר, אנחנו עדיין מתכתבים, למרות שאנחנו כל כך שונים. אני אומרת לו, יריב, הייתם צריכים לקרוע ברך בפני המדינה הזאת, לקרוע בגד ולהתפטר כולכם, ולהגיד סליחה, אנחנו טעינו, ולתת לעם את המנדט. עכשיו, זה בעצם מה שקרה. מה קרה אחרי 7 אוקטובר? היינו כאן בגן עדן של מדינת ישראל. כל האנשים באו והתנדבו. יש לי צמרמורת שאני חושבת על זה. זה גן עדן עלי אדמות. ההתנדבות, האהבה, הנתינה. אני ראיתי זה, אני חי בקיבוץ שפיים, ראיתי מה שקרה עם כפר עזה, שבאו אלינו וחובקו, ובדברים שבנו, ואנשים שהגיע בחור מטירה, ערבי מטירה, הגיע עם מסעית מלאה אופניים, והעמיס 100 אופניים והלך. מה זה? זה acts of kindness. היו כל כך רבים. ואחים לנשק, שעכשיו מטנפים עליהם, בושה לימין, סליחה. כל אנשי הימין שמטנפים בצורה פושעת על האחים לנשק, שהחזיקו כאן את המדינה, שהקימו מרכז לוגיסטיקה מטורף, עם התנדבויות, ועם אוכל, ועם מסעות, ועם שירות רפואי. הם היו ממשלת ישראל, הכושלת והפושעת, בזמן שהיא ישבה שם והתחבאה. ולא רק שלא לקחה אחריות, גם ממשיכה את ההפיכה המשטרית המטורפת שהיא מנסה, את גזילת הכסף, את ההתחמקות משירות צבאי. מה זה? אני מרגישה שמה שקורה עכשיו בממשלת ישראל, זה אביוס, זה כמו אביוס משפחתי, זה כמו אב מכה וסדיסטי, לא מחזירים את החטופים, איך אתם לא מתביישים, איך אתם קמים בבוקר ומסתכלים על עצמכם במראה. הלכו הביתה כולכם, אני לא רוצה להגיד מה עוד, אבל תלכו הביתה, ואלה לבית משפט, תלכו לבית משפט. לעמדות שלך אין הרבה קונים בדמוקרטיה, זאת אומרת יש בעיה. שזה נבחן בקלפי. סליחה, מה שקורה... אין הרבה קונים. איך את יודעת? את תעשי בחירות דמוקרטיות? תעשי מחר. יש בחירות כל כמה שנים, והשמאל לא מצליח לחזור לשלטון. אני לא מדברת עכשיו על כל כמה שנים. אנחנו עכשיו, אתה אמרת עכשיו, אחרי 7 אוקטובר, מה נסדק? אז אני אומרת לך, מה נסדק ב7 אוקטובר? קודם כל הממשלה צריכה ללכת הביתה ומיד. ואת חושבת שתעלה ממשלת שמאל? שממשלה שמדברת בשפה שלך יכולה? קודם כל, אני לא יודעת מה זה ממשלת שמאל. אני מקווה בכל מאודי שמי שיעלה יהיה אדם שקודם כל ליבו טהור, והוא לא מושחת ומורעל, וליבו טהור, וראיו שלו פתוחה, והאגו שלו קטן, מכירה שם כזה? את רוצה לתת שם? לא, אני לא רוצה לתת שם. יש אנשים שאני אוהבת מאוד בתוך הפוליטיקה הישראלית, ויש אנשים שאני אוהבת פחות, אבל זה לא בזה עסקינן. אנחנו עכשיו עסקינים בכיוון. מי שיעלה, אני מקווה. ואני לא בטוחה לגמרי אם זה יקרה, אבל אני מקווה שמי שיעלה ייצג את הסנטימנט בעם, שבעיניי, ואני חושבת שגם סקרים יראו את זה, הוא אמיתי, של האנשים שרוצים, חבר'ה, אנחנו רוצים ביטחון, אנחנו רוצים שלום, אנחנו לא רוצים שואה, אנחנו רוצים יציבות, בואו תנו לנו איזה דרך מחוץ, תובילו אותנו מחוצה. שהמסקנות של העם משמחת תורה תשפ"ד זה המסקנות שלך? שיש הלימה בין מה שאת אומרת פה עכשיו לבין מה שהעם יבחר? אני, כמו שאני לא, דיברנו על זה במוזיקה, אמרתי לך שאצלי הכל קשור. I'm not in the business of looking around and saying מה העם רוצה, כמו שאני לא כותבת שירים שבדיוק יהיו מה שהחבר'ה שצריכים עכשיו בשביל השמחות. יפה. אוקיי? יפה. רק רגע. אני אומרת, זה מה שאני חושבת. האם יש, קונים לזה לעם? בוא נספר לך משהו על מה שאני זוכרת מיצחק רבין. אני זוכרת שלפני שיצחק רבין בא עם הדבר הזה שאומר, חבר'ה, אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. העם היה 75% נגד כל דיבור עם הפלסטינים. היו כאן בטרה, אינתיפאדה, היה כאן חרה. לא, כשהבן אדם בא מנהיג עם חזון
ואמר, זה החזון, חבר'ה, תשמעו מה אני אומר לכם עכשיו. זה החזון, אנחנו עושים A, B, C, ואנחנו יוצאים מזה, הוא קיבל 73 public approval. אגב, נתניהו, אם הוא היה כזה נבז, היה יכול לעשות את זה. הוא אדם כריזמטי ואינטליגנטי. אם הוא היה נרסיסיסט ומושחת וכל כך מסוכן ובן אדם איום ונורא, הוא היה יכול לבוא עם כל הכריזמה והאינטליגנציה שלו. חבר'ה, אני מוציא אתכם מזה, ובואו תראו מה התוכנית. אנחנו עכשיו מוצאים פרטנרים בעם הפלסטיני, אנחנו לוקחים את האמריקאים שרוצים לתמוך ואת זה, אנחנו מוצאים הנהגה, אנחנו מדברים עם האמירויות, אנחנו מדברים עם סעודיה. כל העולם הערבי יבוא לפה, ואנחנו עושים כאן ועידת שלום, אנחנו פותרים את זה עם כסף מכל העולם בשביל לבנות את עזה. חמאס לא, הקיצוניים גם אצלנו לא, המרכז כן, המרכז החפץ חיים כן, יאללה חבר'ה נסתער, אנחנו מצילים את המדינה. האם הוא עשה את זה לאיזה רגע, לאיזה פצפונית? לא, ההפך, רק הרס, רק רעל, ורק איכס שבא לך למות. אז כן, אפשר. יש לך אנרגיה של אדם דתי, לגמרי, את מאמינה בזה. האם את מעריכה ונותנת גם ניקוד גבוה לדתיים אחרים? מישהו שמוכן לשלם מחיר על האמת שלו, וגם להפסיד אם הוא זמר פופ, למשל אריאל זילבר, ואת תגידי, וואלה, הבן אדם הזה הוא הפוך ממני לגמרי בעמדות, אבל הוא מוכן ללכת עם האמת שלו עד הסוף, ולוותר על קהל ולוותר על מחירות עם האמת שלו. את תוכלי גם להעריך אדם כזה? אני בן אדם שמתעסק בערכים. האם הערכים שאתה מוכן לתת את חייך עליהם, הם לא באים, לא הולכים בקו אחד עם ואהבת לרעך כמוך? האם הגזענות הבוטה, אריאל זילבר כתב שיר, שבעיניי זה אחד מהדברים נבזיים בעולם הזה. הוא כתב, אני קונה רק מיהודים. מה זה קונה רק מיהודים? זה אומר שאתה לא קונה מערבים? מה זה אומר? אתם יודעים שהנאצים אמרו לא לקנות מחנויות של יהודים? כן, זה אותו דבר. זה אותו דבר. גזענות ואנטישמיות נגד יהודים זה אותו דבר כמו גזענות נגד ערבים. זה אותה גברת בשינוי אדרת. איך אתה לא מתבייש? אז כשאת מחרימה את אריאל זילבר ומסרבת לקבל פרס שגם הוא היה אמור לקבל פרס מפעל חיים בו, את בעצם עושה את תמונת הראי הזהה למה שעושים לאחינועם ניני. כשמחרימים את אחינועם ניני, את מחרימה מישהו אחר. לא, בשום פנים ואופן לא. יש דתיים בשני המקומות. לא. השאלה היא הערכים. אני חוזרת כל הזמן לערכים. האם אתה משתמש לבמה שלך לקדש ערכים שמנוגדים ליהדות? אני לא מבינה. האם אתה אומר לי, תגיד לי, אתה כתבת עכשיו שיר שאומר שאתה לא קונה מיהודים, שאתה ברוך גולדשטיין, ברוך הגבר, בן אדם שרצח בדם קר, אתה תומך ביגאל עמיר שרצח ראש ממשלה יהודי במדינת ישראל, ואת כל הדברים האלה, אני אגב, אמרתי לאקדמיה, אני אגיד לך בדיוק מה שקרה שם, זה היה רגע מכונן. אמרתי לחבר'ה, אתם נתתם לבן אדם הזה מפעל חיים. אגב, אני מתה על המוזיקה של אריאל זילבר. זה לא קשור. אבל פרס למפעל חיים יש לו משמעות. זה אומר שאתה לוקח את כל אדם עם כל מה שהוא עשה, לא 4.5 שירים שהוא כתב של רוצי שמוליק, אלא כל מה שהוא אומר, ואתה מעלה את זה. עכשיו אתה שם על זה זרקור, אתה אומר, חבר'ה, אנחנו קהילת האומנים משבחים ומחללים את המפעל חיים של הבן אדם הזה. אמרתי לו, לא בבית ספרי. אני לא רוצה פרס. אז הוא אמר לי, הבחור שאז דיברתי איתו, אבל זבי, תשלחי מישהו במקומך. לא רוצה. מישהו שיקבל את הכסף. לא רוצה את הכסף. אני פשוט לא רוצה להיות במועדון הזה. יש כאן משהו דפוק באיך שאתם רואים את הדברים. כמה אומנים יש רעבים ללחם? תנו להם מפעל חיים. אלה שלא אמרו ברוך הגבר לברוך גלשטיין. אלה שלא אמרו אני קונה רק מיהודים. אלה שלא יצאו נגד חיילי צה"ל וכל הדברים האלה. יכולת גם להגיד, אני לא מסכימה איתו, אבל אני מוכנה להרג על זכותו לומר את הדברים. לא. כמו שאני ארג על זכותך לומר את הדברים, למרות שאני לא מסכימה עם שום דבר ממה לא כל דבר. ואגב, כאן אני באה בביקורת ממש לליברליזם. כי הליברליזם המוגזם והמפורז כבר הביא למוות של עצמו. בדיוק כמו שהדמוקרטיה בתוך הדמוקרטיה, באדיבות ממשלת הימין הנוראית שעכשיו לוקחת את הדמוקרטיה ועושה מנספלאץ' ועוד אומרת שהיא הכי דמוקרטית, מערכת יכולה גם לחלה את עצמה. באיזשהו מקום צריך להיות כאן איזשהו גבולות, איזשהו קווים. במה אתה מאמין? יש לנו איזשהו מכנה משותף? במה אנחנו מאמינים? לפחות, לכן אמרתי לך, שוב אני חוזרת, בכל הדתות יש משהו למטה. מה הלמטה הזה? אם אפילו על הלמטה הזה אנחנו לא מסכימים, אז Houston, we have a problem. We have a problem. וכאן דרכנו מתפצלות. אז אני לא מוכנה להרג על הזכות של הנאצים להרוג את היהודים ולהכניס אותם למחנות הגות. למה? הרי זה זכותם. לא זכותם להגיד שהיהודים הם עכברים ואפשר לרמוס אותם? לא זכותם בתוך משפחת האנוש. יש איזו נקודה שבה יש בך ספקות, אדמה תחוכה וחשבון נפש, כי אני חושבת שאת הראשונה שיושבת פה ולא מביעה גם איזה רטרוספקטיבה פנימית על הדרך, שבה לפעמים משנים את העמדות, או מתמודדים עם המציאות, או מתמודדים עם זה שהעמדות שלי לא מתקבלות, ולכן אני... תקשיבי, יש רק דבר אחד שאני יכולה להגיד על הדבר הזה. על המהות, אצלי יש שני דברים, קוראים לזה מהות ונראות, אוקיי? אני בן אדם שמתעסק במהות. המהות זה מה שמעניין אותי בחיים האלה בכלל. נראות זה סיפור אחר.
האם אני תמיד ידעתי את הנראות לשים בשירות המהות בצורה הכי טובה? לא. obviously לא. את מבינה מה אני אומרת? פעם אחד, מישהו אמר לי את זה בצורה מאוד ברורה, שמאוד כאב לי, ממש כאב לי, הלכתי הביתה ובכיתי איזה שעה. הוא אומר, אני פשוט לא אוהב איך שאת אומרת את הדברים. אמרתי לו, אוקיי, אתה יכול להסביר לי מה? הוא אומר, אני לא יכול להסביר לך מה. וזה אמרתי, אוקיי, משהו באיך שאני אמרתי דברים מסוימים, קשה לאנשים, אבל מה אני יכולה לעשות? כאילו, אני עשיתי אני אמרתי לאורית סטרוק, את הולכת ישר, ואת נורא ישרה, ועם היושר הזה לפעמים, את מקסחת את האפשרות לדיאלוג. כשאת הולכת במעגלים ובעיגולים, יש כאן דברים, יש איזה מקום להיכנס. לא, סליחה שהשוויתי אותך לאורית סטרוק. אבל יש כאן דבר שאני שוב חוזרת אליו. אני יכולה להגיד דבר אחד על נגיד סמוטריץ' ובן גביר, לעומת נתניהו, שהוא מבחינתי שטן בהתגלמותו. הם ישרים. הם אומרים את מה שהם חושבים, והם פועלים לפי התפיסת עולם שלהם בצורה מאוד מאוד כנה וקונסיסטנטית. ולכן הם מצליחים כל כך, לצערי הרב. בגלל שמה שמתחת לתפיסת עולם שלהם בעיניי הוא איום ונורא. אצל נתניהו זה סיפור אחר לגמרי שהוא בלתי נסבל. אבל לא כל דרך ישרה, לא כל דרך ישרה מבחינתי ראויה להרצה בגלל שהיא דרך ישרה. תלוי מה הערכים שמחזיקים אותם מלמטה. הייתי רוצה לקחת אותך ואת אורית סטרוק וללמד אתכם ללכת בדרכים עגולות יותר. כי את באמת, את גם מוכנה למה שתחטפי. תקשיבי, בחיים האלה, בגן השבילים המתפצלים של החיים, you only have one chance. זאת אומרת, כשאת עומדת מול שביל מתפצל, ואת בוחרת איזשהו שביל, את לא יכולה ללכת אחורה ולהגיד, אם הייתי בוחרת בשביל הזה, האם הייתי עושה משהו יותר טוב? אם למשל לא הייתי אומרת שאריאל זילבר, אם הייתי נייס, פלאפי, פאפי דוג, סוויט-הארט שלה, האם הייתי עושה משהו יותר חשוב לעולם הזה? אני לא מכירה בן אדם שעשה משהו משמעותי בעולם הזה, שנאהב על ידי כל הקהל, שלא היה לו קושי בעולם הזה, אבל אני לא מתעסקת בעולם הזה, אני חיה בעולם הבא. אמרתי לך שאני דתייה. אני בן אדם שאומר, זה לא about me. יש כאן דברים שצריכים להיאמר. הנביאים, הנערצים בתורה שלנו, שנאו אותם ולא סבלו אותם, כי אנחנו רוצים מלך, עגל הזהב עכשיו, תנו לנו, תמליכו לנו מלך. אמרו הנביאים, guys, not a good idea. את מוכנה להיות ירמיהו, עם הבדידות שלו ועם הכאבים שלו. זה לא בחירה, זה לא העניין של בחירה. זה. יש פה ירמיהו ואין מה לעשות, ובכל זאת אשאל אותך על אהבה. כי אנחנו מדברות על שמאלנות, אבל בואי שנייה לרגע, מתוך סקרנות, את 40 שנה עם אשר, מגיל 15, לא רוצה להגיד בת כמה אתם, אבל עשרות שנים אתם ביחד. איך זה לא משהו שכל כך שכיח היום, לראות אהבה בת 40. לא, האהבה שלנו כל הזמן באבולוציה, שזה דבר מדהים. וזכיתי, קיבלתי מתנה. את יודעת, אנשים אומרים, איך את מתמודדת עם זה? ששונאים אותך ככה במון, חבר'ה, little do you know. איזה חיים blessed יש לי. כמה האל הטוב נתן לי מתנות. של אהבת אמת, של ילדים נפלאים, של משפחה נפלאה, של הרבה אנשים בעולם שאני יודעת שאני הקול שלהם, והם נושאים אליי עיניים, ואני לוקחת את האחריות הזאת מאוד מאוד ברצינות, ועושה כמיטבי בתוך הדבר הזה. והביקורת לא חודרת אותך, האור שלך התאבא, או עווה מלכתחילה? היא חודרת, אבל אז היא חודרת, ואז היא נופלת לתוך ים של אהבה. אהבה. אני בן אדם מאוד מאוד אוהב אדם, ואהבת לך כמוך. אוהב את משפחתו ונאהב. וזה בסדר. ואגב, היו לי, אני נשים את אשר בצד, אגב, אשר הוא בן אדם מדהים וזכיתי בו, וגם ב3 ילדים מופלאים. היו לי מקרים שבהם אנשים מהימין ניגשו אליי בכעס כזה. אין מצב. קודם כל, אני אף פעם לא נרתעת מהשיחות האלה. אני תמיד קודם כל מצאת, אתה רוצה לדבר איתי? בוא דבר איתי. אתה תכיר אותי. אתה לא מכיר אותי. אתה עובד דרך פילטרים של מדיה נוראית, צמאת דם, מכונות רעל. אתה לא באמת יודע מה אני חושבת, נכון? בוא תדבר איתי רגע. בוא נראה איפה אנחנו נפגשים. וזה תמיד עובד. הלוואי שהיה לי מספיק גלגולים, בשביל אחד לשבת איתו, אחד מול השני, ולדבר איתו, ולמצוא מה יש לנו משותף. אותי לא הצלחת לשכנע. אני מודה שניסיתי. לא הצלחתי לשכנע. ראיתי פה המון תום, המון אמונה טהורה, ונכונות ללכת עד הסוף עם הדרך המאוד מרשימה שאת עושה. משהו בתזות הפנימיות כנראה של איש שמאל, הוא שונה, אולי זה אפילו מולד, אולי זה אפילו משהו ביולוגי, הוא שונה מאיך שאיש ימין רואה את העולם. תראה, גיל דור פעם אמר לי משהו מאוד מאוד יפה, הוא אמר שיש בעצם 2 דינמיקות.
הדינמיקה אחת קוראים לה צמצום הזהות. צמצום, צמצום, צמצום. מי אני, זה אני, זה אני, זה אני. עד שהזהות שלי עומדת על סיכה. זה אני, זה הקבוצה שלי, הקבוצת כדורגל שלי, והכובע שלי שהוא ככה ולא ככה, ועל זה אני אהרג על הדבר הזה. ויש תזה אחרת שאומרת, אני פותחת את הזהות שלי, פותחת כמו כנפיים. אני כוללת בתוך הזהות שלי את הטבע, אני גם צמחונית, אני לא אוכלת חיות. לא, הם גם חלק מהזהות שלי. הם living creatures. אני עושה ככה, זה או ככה או ככה, אני אוהבת ככה. אחינועם ניני. תודה רבה לך על שיחה רעותה, מרשימה, ואוטוסטרדה של מידע שצריך זמן להקל. אני לא מסכימה איתך על כלום, ואני מוכנה להרג על זכותך להגיד את הדברים ולהתארח פה באולפן שלי כדי לנסות ולשכנע אותי. תודה רבה שאירחתם אותי, נעמה לי השיחה הזאת מאוד. תודה רבה, להתראות.